שלום ברכה, שהקדוש ברוך הוא ייתן לכם ברכה והצלחה, שבת שלום, פרשת שמיני. בפרשה הזאת, והיא ביום השמיני, שזה היה היום השמיני של חנוכת המשכן, במשך שבעה ימים, משה רבינו מקים את המשכן ומפרק אותו בערב, כשראה שהשכינה לא ירדה. ביום השמיני, הקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, היום אני יורד. אז אותו יום שהיה היום של שמחה של הקדוש ברוך הוא, לא היה יום לפני השם כמו היום של ירידת השכינה על המשכן. למה? כי ברגע שהשכינה ירדה על המשכן, אז כל יהודי ויהודי זכה שנעשה משכן אלי הקדוש ברוך הוא, דירת קבע אלי הקדוש ברוך הוא. אז זה היה יום של שמחה כללית, גם לקדוש ברוך הוא, גם לעם ישראל. אז השאלה הגדולה היא, איך זה שביום כזה הקדוש ברוך הוא לקח את נדב ואביהו, בגלל שהקריבו אש זרה. פלא פלאים, ואחר כך הקדוש ברוך הוא אומר לבני ישראל לפחות את הצדיקים הללו. ממה נפשך? אם נדב ואביהו היו צדיקים, אז למה לקח אותם? אם עשו עבירה, אז למה אנחנו צריכים לפחות את המיטתם? רבותיי, אנחנו יודעים שהשראת השכינה במשכן זה היה כתיקון חטא העגל שבני ישראל עשו. נכון, בני ישראל עשו אחר כך תשובה גדולה. נכון, עשו תשובה גדולה. אבל מכל מקום, הקדוש ברוך הוא רצה להזכיר, רצה להרשים את בני ישראל, רצה להזכיר להם דבר אחד, שברגע שבני ישראל עושים עבירות, הצדיקים מסתלקים ולחפה על העבירות שלהם. רצה הקדוש ברוך הוא להזכיר לבני ישראל, ברגע שבני ישראל חוטאים, אז הקדוש ברוך הוא זוכר את חטא העגל. שלא להסתפק עכשיו, הנה איש השראת השכינה, זהו זה, לא. וחטאתי נגדי תמיד, תמיד צריך לזכור את חטא העגל, ותמיד צריך לחזור עליו בתשובה. ולכן בדווקא אותו יום, שהשכינה ירדה על המשכן, בדווקא אותו יום קרה מה שקרה, שהקדוש ברוך הוא לקח את אלה השני צדיקים כדי להרשים את בני ישראל, כדי שבני ישראל יזכרו שהתנאי של השראת השכינה בבני ישראל זה רק שבני ישראל הולכים בדרך השם, אחרת חס ושלום המצב יהיה נורא נוראות. לכן רבותיי, אנחנו רואים דבר מבהיל, רואים שבאמת נדב ואביהו היו צדיקים גדולים. לכן כתוב, בקרבתם בפני השם וימותו. הלכו כפרה על בני ישראל. ממש. הלכו כפרה על בני ישראל. כדי שבני ישראל תמיד יזכרו את מה שעשו. תמיד יזכרו. כל פעם שבני ישראל לא הולכים בדרך השם, הם ידעו שהשכינה היא תצטלק. וצדיקים ימותו. בעוונות הרבים השבוע הזה, בדווקא ביום פורים, או בירושלים, ביום שושן פורים בכל העולם, כאשר כל העולם היו שמחים בפורים, כי פורים זה החג שמשמח את כולנו, שותים, רוקדים, דברים דברי תורה, קימו וקיבלו, כל כך יום פורים חשוב אצלנו. בדווקא אותו יום קרה שהצדיק הקדוש רבינו חיים קניבסקי הלך לעולמו, בדווקא אותו יום בקרובי הקדש. בדווקא הקדוש ברוך הוא, למה הקדוש ברוך הוא עשה לנו דבר כזה? בערב שבת, בפורים, מה הולך? שאחד מגדולי הדור, הצדיק הדור, כמו שהספידו עליו, היי גברה, שבגלל פטירתו, חסר לנו את הצדיק הזה. הוא היה כאילו, כל העולם, כולו היה עומד בזכותו, והוא הלך. מה, ביום פורים עשה לנו הקדוש ברוך הוא את זה? כדי להרשים אותנו. ממש זה הפרשה של יום השמיני. אותו דבר, כמו שהקדוש ברוך הוא לקח בחנוכת המזבח, חנוכת המשכן, את נדב ואביהו, אותו דבר עשה לנו הקדוש ברוך הוא בחנוכת, בשמחת פורים, שמחת המשתה, שמחה שקימו וקיבלו, לקח מאיתנו את צדיק הדור. את צדיק הדור. היי גברה, שאנחנו צריכים להספיד את העולם, שהעולם יפסיד. צדיק הזה. למה? כי הקדוש ברוך הוא רצה להזכיר לנו, כשיש
כשלא הולכים בדרך השם, אז הקדוש ברוך הוא לוקח צדיק הדור. כשלא הולכים בדרך השם, השכינה מסתלקת. וכדי שהשכינה לא תסתלק חס וחלילה לרגע אחד מבני ישראל, אז הוא לוקח את צדיק הדור. זכותו תגן עלינו, עליכם, על כל עם ישראל. מי ייתן לנו תמורתו? ממש הפרשה של השבת הזה, זה הפרשה של רבינו חיים קניבסקי. זכותו תגן עלינו. אמריקה, שבת שלום, לבשורות טובות.